בתחנת הרכבת ורשה אוסט, יוצאים ברכבת ונוסעים ישר. הנסיעה עורכת לפעמים 5 שעות ו-45 דקות, ולפעמים נמשכת חיים שלימים עד מותך. והתחנה היא קטנטונת, 3 אשוחים דלים בה, וכתובת רגילה אומרת, כאן התחנה טרבלינקה, כאן התחנה טרבלינקה. לא תקבל כרטיס חזור, ואיש לא מחכה בתחנה. אף אחד לא מנפנף שם במטפחת. רק באוויר תלויה דממה, לקדם פניך בשממה אטומה, ושותק עמוד התחנה, כאן התחנה טרבלינקה, כאן התחנה טרבלינקה. 22 ביולי 1942, האקציה הגדולה בגטו ורשה החלה. הנאצים מודיעים לראש היודנראט על פינוי גטו ורשה ועל יישוב היהודי מחדש במזרח. אדם צ'רניאקוב מבין בדיוק על מה מדובר והוא מתאבד. חודשיים אחר כך נרצחים כרבע מיליון יהודי גטו ורשה בתאי הגזים בטרבלינקה. ב-1942, שהם הודיעו בגרמנית, בפולנית, ביידיש, שכל היהודים יעברו מזרחה לעבודה. אמא שלי הייתה אומרת, אז מה, ייקחו 500,000 יהודי ורשה ויהרגו את כולם, איך זה אפשרי? צעירים, חסונים, בריאים, מבוגרים, כל מי שיגיע למחנה הזה, באופן כמעט מיידי, ישלח למותו. אף פעם לא נפל שם טרבלינקה במשך הרבה שבועות אפילו. לא ידעו לאן. ותארו לעצמם שזה באמת לעבודה. בתוך הקרון, שעוד הייתי כל כך צמאה, זה היה דוחת כזה, כל כך צפוף, ורק שלא תגיד את המילה טרבלינקה, רק לא שמה. נפלתי, אנשים אחרים נפלו עליי, ונחנקו ומתו, התעלפתי, כבר לא הרגשתי כלום יותר, כבר לא הרגשתי את כובד הבגדים הרבים, הנעליים. פתאום היה לי טוב, לא הרגשתי יותר כלום. עד שנפלו לי על הפנים, על הראש, והתחלתי לחנק, אני קראתי את עצמי, מתוך האנשים האלה, ככה הוצאתי את עצמי. זרקתי את כל הבגדים ממני, הגעתי לחלון, זה היה גבוה. מתחת לחלון, 2 גרמנים, לא הרובה של אחד מהם היה לי כאן. לא היה אכפת לי כלום, רק אוויר, אוויר. הרכבת עצרה לצאת, לקפוץ משם, זה היה גבוה. האמא שלי תופסת, מתנשקים אנשים, אנחנו לא בטרבלינקה, אנחנו לא בטרבלינקה. באוגוסט 1943, לאחר חודשים רבים של תכנון, פרץ המרד בו השתתפו כ-1,500 אסירים יהודים במחנה טרבלינקה. הם הצליחו להביא לשריפת המחנה ולהפסקת השמדת היהודים שם. רוב המורדים נהרגו במהלך המרד, רק 10 שרדו, ובהם יעקב ירניק, שהיה אסיר במחנה והיה עד באופן אישי לרציחתם של מאות אלפי יהודים. כך הוא תיאר את פרוץ המרד. אני הייתי יעקב וירניק. השתתפתי במרד בטרבלינקה. יום השני באוגוסט 1943. לא עצמנו עין כל הלילה. כל אחד חש בחשיבות הרגע. בליבנו נפרדנו מעל מקום זה, בו נח אפר אחינו. אנו יודעים מה בלעה פה האדמה. אנו העדים היחידים לכך. לפתע נשמעה הסיסמה, עירייה באוויר. כל אחד תפס את עמדתו. הם מחליטים שהמרד יצא לפועל בשעות אחר הצהריים לאחר העבודה. זה אמור להתחיל עם הפריצה למחסני הנשק, ירי על השומרים האוקראינים, ותחילה של הסתערות גם על שומרים אחרים, גם על הסגל הגרמני, ובריחה לעבר הגדרות ומשם החוצה. אני אחזתי בנשק והרבצתי אש מסביב למחביר. כשראיתי שהכל בוער, התחלתי לברוח.
היער הקרוב היה מרוחק מאיתנו 8 קילומטר. על כל צעד ושעל ירו אחרינו. יום אחד כל זה יבוא אל קיצו, והרשע ימוגר. יום יבוא ועל חורבות ערים נשמות יבנו בתים חדשים. תינוקות שוב ייוולדו, וילדים ישחקו בשולי הדרכים. החיים יזרמו כי זו דרכו של העולם. השמש תזרח, הכל שוב יסגשג, ואולי איש לא יזכור. אני רועד לעצם המחשבה שאיש לא ידע, ועוד יותר אני פוחד שאיש לא יאמין.